שלום קהילת תכלת מרדכי. הגיע ערב ראש השנה וכולנו מתכוננים לתפילות, ולצערי חליתי בקורונה השבוע ולכן אני לא יכולה להגיע לבית מוזס ולהעביר דבר תורה, ושאר הקהילה שלנו הרוויחה בזה שאני מקליטה את דרשת ראש השנה שלי. הייתי אמורה לדבר בשני הימים, אבל אני אקליט רק דרשה אחת, ואני מקווה שזה יספיק לכולכם. וכמובן, כל מי בחוץ שרוצה לבוא להתפלל בבית מוזס, מוזמן, כל עוד שהם בריאים, ונא להיות בקשר איתי או עם צ'רלי ושלמה, אם רוצים לבוא להתפלל. בכל מקרה, רציתי להעביר דבר תורה קצר לכולכם. השנה, היום הראשון של ראש השנה חל להיות בשבת, וכולנו יודעים שלא תוקעים בשופר בשבת. והשאלה, איך זה? ראש השנה זה יום תרועה, אז איך לא תוקעים בשופר? אז האמת היא, במקום הראשון שאנחנו פוגשים את ראש השנה במקרא, כתוב בויקרא כ"ג פסוק כ"ד, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה מקרא קודש. אז במקום הראשון של ראש השנה, כתוב שזה יום זיכרון תרועה, ורק במדבר כ"ט פסוק א' כתוב, ובחודש השביעי, באחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. אז איך זה יום תרועה וגם שבתון זיכרון תרועה? אז בגמרא ירושלמי, במסכת ראש השנה, כתוב שככה מקיימים את שני הפסוקים. בשנה רגילה זה יום תרועה, תוקעים בשופר. וכשראש השנה חל להיות בשבת, אנחנו מקיימים את זיכרון תרועה, אנחנו רק מזכירים את התרועה. אבל זה בהנחה שהיה יום תרועה, שככה אנחנו יכולים לזכור את התרועה ששמענו בימים אחרים. ואני רוצה להציע שגם הזיכרון של השופר מזכיר לנו את שאר הזיכרונות של היום. כי אנחנו יודעים שחלק מהתפילה זה מלכויות, זיכרונות ושופרות. אז זיכרונות זה הלב של היום, זה יום הזיכרון. ככה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לזכור אותנו לטובה. אז כמו שאנחנו זוכרים את כל השופר, שהוא יזכור גם אותנו לטובה. אז אני זוכרת את כולכם, ואני מקווה שיהיה לכולם שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של זיכרונות טובות. אז שנה טובה וכתיבה וחתימה לכולם.